שלום, ובהרצאה הזאת אני רוצה לדבר על הנושא של הפרעת קשב וריכוז בילדים. שזה נושא שהתפתח נורא לאחרונה ויש הרבה מודעות לנושא. לפי נתונים מארצות הברית, ב-2011, 11% מילדים קיבלו אבחון של הפרעת קשב וריכוז, שזה בערך 6.4 מיליון ילדים. והמספר הזה הולך וגודל. בשנת 2003 זה היה 7.8% מאוכלוסיית ילדים, ב-2007 9.5%. אז כל שנה יש גדילה בכמות של ילדים שמקבלים את הדיאגנוזה של הפרעת קשב וריכוז. לפי נתונים של 2011, 6% מילדים מקבלים תרופות עבור ההפרעת קשב וריכוז שלהם, שזה עלייה מ-4% ב-2007. ובעצם הנתון הכי מעניין שהאגודה האמריקאית של פסיכיאטרים אומרת לפי הקריטריון שהיא דיאגנוזה ש5% מילדים יש להם באמת הפרעת קשב וריכוז. אז למה יש 6% מילדים שמקבלים אבחון להפרעת קשב וריכוז שאין להם קשב וריכוז, הפרעת קשב וריכוז? אז עכשיו בדיוק ה6% הזה, זה על מה שאני רוצה להתרכז עכשיו. כי בכל מחלה פסיכיאטרית, באמת יש את האלה שסובלים וצריכים תרופות, ויש את האלה שמקבלים תרופות, בלי שהם האוכלוסייה שהכי צריכה את התרופות. ועכשיו אני אסביר לעומק למה אני מתכוונת. בגלל הגדלת מודעות שלנו בנושאים של מקרים פסיכיאטריים, אז קודם נתחיל, מה ההבדל בין רפואה לרפואה פסיכיאטרית? בעניין, גם שהחוקרים מאוד מנסים, אנחנו לא הגענו לשלב הזה, שאם מישהו מגיע ויש טענה שיש לו מחלה פסיכיאטרית או נורולוגית, שאנחנו יכולים לקחת ממנו בדיקת דם ולבדוק מה יש או מה אין לו. אז לכן הפסיכיאטרים הם לוקחים את המידע שהם רואים אצל הילד, הם לוקחים את העדות של ההורים ולפעמים של המורים או שהמפנה שאמר שצריכים ללכת לאבחון, ואז סמך זה הם נותנים דיאגנוזה של הפרעת קשב וריכוז. כמו בכל תחום, אנחנו יודעים שיש את הרופאים המקצועיים עם לב גדול שבאמת רוצים לעזור לאוכלוסייה. אבל גם יש את הרופאים שלכסף או לסיבות אחרות הם ייתנו אבחון והם ייתנו תרופות בגלל ההורים רוצים. בגלל ההורים הלכו לרופא שייתן את התרופה, כי הרבי בחדר איים על ההורים שהילד לא ייכנס בחזרה לכיתה אם אין לו תרופה. אז לכן יש רשימה כזאת שמסתובבת אצל ההורים, אצל רופאים שמוכנים לתת את האבחון ולתת את התרופות לכל מיני סיבות שונות. גם יש עניין כספי, שיכול להיות שהממשלה נותנת גם כסף לעוזרים או ריפוי בעיסוק, אם הם מקבלים את ההבחנה. זה לא רק בא מהרבי, זה גם יכול לבוא מההורים שרוצים וחושבים שהילד יהיה יותר מוצלח בלימודים שלו, אם הוא מקבל את התרופה. אבל אתם יכולים להגיד, הרופא עדיין עשה אבחון לפי מה שהוא למד מההורים ומהמורים ומכל האבחונים עצמו.
זה נכון מאוד. אבל לצערנו יש הורים ומורים שיודעים מה להגיד לקבל את הדיאגנוזה. ואחוז מהילדים האלו, גם שהם גודלים וממשיכים לקחת את התרופה, יכול להיות שהם אפילו לא צריכים את התרופה, והם חושבים שזה משפר להם את הלימודים, הם יודעים ללכת לרופאים, והם יודעים בדיוק מה להגיד שהם יכולים להמשיך לקבל את התרופות, גם שיכול להיות שהמידע לא 100% נכונה. התרופות האלה גם עוזרים לילדים ואנשים שאין להם קשב וריכוז באיזשהו מידה להתרכז, וככה להצטיין במה שהם צריכים להצטיין. עכשיו ניתן דוגמה ממחלה אחרת, מדיכאון. יש באמת אחוז מסוים של האוכלוסייה שסובלים מדיכאון, אבל גם כמו במצב של הפרעת קשב וריכוז, יש אחוז מסוים של אנשים שהלכו לרופא ואמרו שהם מרגישים כך וכך, והם מאוד רוצים לנסות תרופה נגד דיכאון או חרדה. והם יכולים להיות שהם על הקסקס, שיכול להיות שהתרופה יעזור להם. ויכול להיות שהם יכולים להתגבר בלי. והרופאים חושבים שאם המטופל מבקש ורואה סימפטומים מסוימים, אז מותר לתת לו. אבל קלינית יכול להיות שיש לו איזשהו שינוי במצב רוח, אבל זה לא אומר שכרוני יש לו את המחלה הזאת. ולכן נוצר מצב שיש יותר מטופלים בתרופה, מי שיש אנשים שבאמת סובלים מהמחלה. ושוב זה עניין של הגדלת מודעות בנושאים. שכל אחד יכול לחשוב שיש לו את המחלות האלה ולפנות לרופא. וזו העבודה של הרופא לסנן מי יש ומי אין ומי צריך את התרופה ומי לא צריך את התרופה. אז בואו נחזור לילדים רגע. אז יש ילד שהוא מפריע בכיתה. אבל יכול להיות שהוא מפריע לסיבות אחרות. זה לא אומר שכל ילד שמפריע בכיתה יש לו הפרעת קשב וריכוז. זה לא אומר שכל ילד שמסתכל על הרגליים שלו באמצע שיעור או חולם יש לו הפרעת קשב וריכוז. הוא יכול להיות עייף. הוא יכול להיות רעב. יכול להיות שהוא עצבני ממשהו שקרה בבית בבוקר. ויכול להיות סיבה בכלל לגמרי אחרת, שפשוט חסר לו תזונה נכונה, והמוח שלו אין לו את הדלק לשבת לזמן שהרבי דורש או המורה דורשת, וללמוד את החומר. כבר בשנת 1930, הממשלה האמריקאית המליצה לתת לתינוקות תוספות של ויטמין A וויטמין D לתינוקות. אבל אז ההמלצה היה לתת לתינוקות את הוויטמין A ו-D בחומר שמכיל ויטמין A ו-D, שזה היה שמן דגים. וגם היו תקופות בארץ שהיו נותנים שמן דגים לתינוקות. עכשיו, עבור שנים רבים, שמן דגים היה קצת מגעיל לילדים, ובטח היו הרבה ילדים שסרבו לקחת את זה. והתחילו לתת טיפות של ויטמין A וויטמין D, ואפילו ברזל בנפרד. אבל מה יצא מהתמונה? מה היה בשמן דגים שהיה חשוב להתפתחות המוח? היה באמת ויטמין A וויטמין D, אבל גם היה אומגה 3. ולתת טיפות לילדים של ויטמין A וויטמין D, פשוט הוצאנו את האומגה 3 מהדיאטות של הילדים.
בנוסף, אנחנו הגברנו את הכמות של אוכל סינתטי שאנחנו אוכלים בסביבה שלנו. האוכלוסייה הגדולה הפסיקה לאכול לחם קמח מלא, אלא לחם עם קמח לבן. אנחנו עבור השנים הסרנו שומן מדיאטות וגם לצרינו מילדים, גם שיש להם צרכים שונים. אז אם ההורים אוכלו מרגרינה, אז גם הילדים אוכלו מרגרינה. ואם אנחנו כבר לא אוכלים שומן, רוב האוכל הסינתטי בשוק יש לו תוספות סוכר. וגם עבור השנים אנחנו הגברנו את הכמות של ממתקים שאנחנו מביאים לילדים. בשנת 50 ומשהו בארץ צימוק היה ממתק. עכשיו כמובן יש לנו לקרים וסוכריות וביסלי וכל מיני חטיפים שונים שנכנסו לנו. עם מונוסודיום גלוטמט שנעריך בזה בהרצאה אחרת לדיאטה. אז עכשיו עבור השנים למה אנחנו חושבים שיש הגברה של כמות של ילדים שיש להם הפרעת קשב וריכוז? זה לא באמת נכון, יכול להיות ש5% כל הזמן היו הילדים שהיה להם הפרעת קשב וריכוז, והיתר שיש להם קושי לשבת בכיתה זה לסיפות תזונה. אז עכשיו אני אתן לכם דוגמה על ילד מסוים שנקרא לו שלוימי. עכשיו, שלוימי קם בבוקר והוא ממהר להגיע לחדר. אז הוא אוכל במהירות, או אפילו לא במהירות, הוא לוקח דגני בוקר שממלאים עם סוכר, אפילו קורנפלקס שיש בהם סוכר, ואוכל את זה עם חלב, סוכר, גם שיש בזה קצת חלבון, יש בזה גם פחמימות, וסוכר בצורה של לקטוז. ואז הוא יוצא לחדר במקרה טוב. יש ימים שהוא סתם לוקח שקית של קריות או דגני בוקר, ולוקח את זה לחדר. לפעמים הוא לוקח גם שקית של ביסקוויטים או בייגלח איתו, אולי אפילו סתם שקית שוקו. בעיקר הוא מגיע לחדר וזה 8:30. הכיתה מתפללת וזה הופך להיות 9:30. עכשיו אנחנו שעה או שעה וחצי מאז שהוא אכל את הדגני בוקר שלו. עכשיו ששלוימי צריך לשבת ולהתחיל ללמוד, מתחיל להיות לו ירידה של סוכר. אם היה לו את העלייה אחרי שהוא אכל את הדגני בוקר ואת החלב בבוקר, אבל הוא גם שרף רוב מזה בהליכה עד שהוא הגיע לחדר ועד שהוא שיחק עם החברים שלו לפני התפילות. עכשיו מתחיל לו את הירידה, עכשיו בדיוק שהוא צריך לשבת וללמוד. זה 9:30, אז נגיד שיש להם שעת לימודים, ועד 10:15, 10:30, יש להם הפסקת של 10 שהם יכולים לנטול ידיים ולאכול סנדוויץ'. שלוימי הביא איתו פיתה עם ממרח שוקולד בפנים. הפיתה עשוי מקמח לבן, זה אומר שהוא לא מכיל הרבה חלבונים, וכמובן הממרח שוקולד הוא מלא שוקולד, מעט חלבונים. עכשיו הוא אוכל את זה, הוא מברך, אנחנו הגענו עכשיו 10:45 נגיד, הוא חוזר לכיתה ולומד. עכשיו אין הילדים הפסקה, הם צריכים ללמוד רצוף, לא עוד איזה שעתיים עד שזה זמן ללכת הביתה. בסביבות 12, 12:30 מתחיל עוד פעם את הירידה של סוכר. היה לו עלייה גדולה אחרי הפיתה והממרח שוקולד, ואפילו היה קשה לו לשבת בכיתה בגלל כל הסוכר שהיה בתוך המערכת שלו. הוא רצה במקום להיות בחוץ ולהמשיך לרוץ עם החברים שלו. ויש לו את הסוכר בדם להפעיל הרמה של התעמלות וריצה עכשיו. אבל בעצם הוא מכריח לעצמו לשבת, ותוך כדי שהוא יושב, ובאמצע השיעור הוא מתחיל להיות רעב, ויש את הנפילה סוכר.
למנוע מישהו ירדם פשוט באמצע הכיתה, אז הוא מתחיל לפפט עם החברים שלו, הוא פחות מרוכז בחומר שלו, ויכול להיות שהוא מתחיל להיות עצבני בגלל הוא רעב. שזה זמן כבר לסיום השיעור, הרבי ניגש לשלוימי ואומר לו שהוא מורזב בהתנהגות שלו, שהוא לא יושב יפה ולומד. לשלוימי הוא לא מבין למה הוא מתנהג ככה. ויכול להיות שההורים של שלוימי לא מבינים למה הוא מתנהג ככה, שהם מקבלים טלפון מהרבי שזה קורה יום אחרי יום. עבור זמן יכול להיות שהרבי יגיד להורים שצריכים לעשות משהו, אולי לשלוח אותו לאבחון. הוא לא מסוגל לשבת בכל השיעור בלי להפריע ובלי לפטפט ובלי להסתכל על הרגליים שלו ובלי לשחק בניירות שלו וכל מיני דברים אחרים. אז הבעיה פה בעצם פשוטה. אני הסברתי את זה גם בהרצאות שקשורים להורדת משקל ובשיפור מצב רוח וביציבות של סוכר. אנחנו יודעים ושמענו את זה מהאימהות שלנו והסבתות שלנו, שארוחת בוקר זה הארוחה הכי חשובה ביום. וגם אני אומרת לכם עכשיו, שאם אנחנו מתחילים את היום עם אי יציבות של סוכר, אנחנו נמשיך את היום באי יציבות של סוכר, שזה גורם לאי יציבות בהתנהגות שלנו, להתנהגויות של עצבנות וכעס והפרעת קשב וחוסר ריכוז, שאנחנו חושבים שזה קשור להפרעת קשב וריכוז, אפילו אימפולסיביות. רעב יכול לגרום לנו להיות אימפולסיביים בהחלטות שלנו, ולכן ההמלצה לא ללכת למכולת אם אנחנו רעבים, כי אנחנו נקנה כל מיני דברים שבאמת אנחנו לא צריכים. אבל זה נושא אחר. עכשיו אני לא מדברת על 5% הילדים שצריכים להיות מטופלים. עכשיו אני מדברת על עוד 5-6% שישלחו אותם לאבחון, ויכול להיות שיקבלו אבחון על פי מה שהרבי אומר ועל פי מה שההורים רואים שהילד מגיע הביתה מהחדר. כי עד שההסעה מגיעה לקחת אותו, ועד שהאמא שלו מחממת את האוכל שלו, זה כבר 1:30, 2, והילד בעצבנות, אז הוא מתחיל מריבות עם האח שלו וכל זה, ובעצם הוא פשוט רעב ויש לו סוכר נמוך. אז איך יכולים לתקן את המצב הזה? בוא נביא ילד אחר. נקרא לו יוסי. עכשיו יוסי קם בבוקר, הוא קם בערך באותו זמן, 7:30 נגיד, התלבש. הוא נכנס למטבח, וגם יכול להיות שהאימא שלו לא היה לה מספיק זמן להכין איזה ארוחה של קווקר ופירות, או חביתה עם ירקות, אבל היא נתנה לו ביצה קשה. או נתנה לו קוטג' או נתנה לו יוגורט, משהו על בסיס שיש לו יותר חלבונים בשומן. הוא הלך לחדר עם סנדוויץ' שיש לו סנדוויץ' של קמח מלא ואיזשהו ממרח עשיר בחלבונים. שהילד הגיע לשיעור הראשון אחרי התפילות, הוא הקשיב בשיעור. יכול להיות שהוא הפריע קצת, אבל לא הפריע הרבה. עד שזה היה זמן להפסקה, הוא נטל ידיים, אכל את הסנדוויץ' שלו. הגענו כבר לבערך 11, ועכשיו השיעור בין 11 ל-1, היה לו את הכוח ללמוד. לא היה לו עלייה מטורפת של סוכר וירידה. הוא אכל משהו עשיר בחלבונים ושומן, נגיד טונה עם טחינה, נגיד ממרח חלבה עשיר בטחינה, או דברים אחרים שאנחנו יכולים לדבר על זה אחר כך. והלחם שהקמח מלא היה בזה חלבונים גם, וגם ויטמינים. אז הוא היה ערני להגיע עד סוף השיעור. יכול להיות ב10 דקות האחרונות,
שכבר היה לו קושי וכבר הוא רצה להגיע הביתה והשיעור היה ארוך מדי. אבל זו תופעה שהרבים כן מכירים, ש5 דקות או 10 דקות לפני סוף השיעור, כמובן קשה לתפוס את הילדים ולהמשיך אותם עד הסוף. הוא הגיע הביתה באחד, באמת היה רעב, האמא שלו הכינה לו, שוב, מאכלים לא עם ריבוי פחמימות, אלא עם חלבונים ושומן, שייצב לו עוד פעם את הסוכר, וגרם להימנע מעליות וירידות וסוכר, ולכן הוא הלך אחרי צהריים לחדר, במצב רוח להקשיב וביכולת ובכלים מלאים לשמוע את השיעור וללמוד. אפילו בדוגמה של שלוימי הראשון, אני לא הגעתי לתאר מה שקורה לו אחרי צהריים. בגלל הוא היה עצבני והוא לא הצליח לחכות עד שהאוכל היה מוכן, והוא התחיל לריב עם האחים שלו, הוא הלך לעונש. ואז היה לו פחות זמן לאכול, הוא אכל את האוכל שלו נורא מהר, הוא אכל ריבוי של פחמימות, ואז שוב הוא הגיע לחדר, ואחרי איזה שעה, היה לו קושי להקשיב עוד פעם. אז עכשיו אנחנו רואים את ההבדל בין יוסי שקיבל אוכל שמייצב לו את הסוכר, לעומת שלוימי שהיו לו עליות וירידות בסוכר כל היום, שזה השפיע על ההתנהגות שלו מהבוקר עד אחרי צהריים. ומתוך הילדים יש ילדים שפשוט יותר רגישים לסוכר מאחרים. יש הרבה פה שלא אספתי על מה זה באמת תזונה נכונה וכו'. ובטח יש הורים פה שיגידו, בסדר, אבל הילד שלי לא מוכן לאכול שום דבר. ולכל זה יש פתרונות. וזה אנחנו יכולים להתעסק איתם בהרצאות שונות. אבל הנקודה התחתונה כאן זה שיש אחוז מסוים של ילדים שמה שנראה כמו בעיות התנהגות ובעיות של קשב וריכוז זה באמת קשור לאי יציבות שלהם של הסוכר, והסביבה שאנחנו נותנים להם ריבוי של סוכר ופחמימות. אפילו לא נכנסתי לנושא של מה שהרבים נותנים, או המורים מחלקים בחדר עצמו לעודד את הילדים ללמוד, כמו טופים וסוכריות אם הם מצליחים במשימות מסוימות. אז אני רוצה שעכשיו אתם תפנימו את המידע הזאת ונתעסק בתזונה ספציפית לילדים וגם למבוגרים. תודה שהקשבתם, אני מקווה שלמדתם משהו. אם אהבתם, אל תשכחו ללחוץ לייק ולהצטרף לצ'אנל שלנו לקבל עדכונים. זה יכול לחדש לכם משהו.